שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. בואו נתחיל עם פסוק. הפסוק הזה לא מאותו מקום שאנחנו לומדים ממנו, אבל במקום אחר. על ידי מטיאחו, והוא היה לוי, והוא דיבר על אותו איש, ואני מדבר על יוחנן המדביל, ואנחנו למדנו משהו עליו. יוחנן איש נאמן להשם, ורוב האנשים שהם קיבלו אותו כנביא. אנשים ידעו שהשם שלח אותו לעולם הזה עם משימה. והמשימה הזאת הייתה בקשר למלכות השם. ומעניין מה שכתוב במקום שאני רוצה לצטט. ספר מתתיהו, פרק ג' ופסוק ה' כתוב אז יצאו אל יוחנן, וכמובן יוחנן המטביל, ירושלים וכל יהודה וכל כיכר הירדן. לכן לומדים מהפסוק הזה המון אנשים יצאו מהבתים שלהם, מהערים שלהם, כדי לבוא לפניו לגבי התפילה שלו. ואנחנו למדנו התפילה שלו בקשר לתשובה, לחזור בתשובה בגלל מלכות השם מתקרבת לפני העם, משיח שלחו יבוא עוד מעט, וכל זה קורה, אבל עכשיו רואים שינוי. תסתכלו עכשיו במקום שלנו לומדים מספר יוחנן, ועכשיו אנחנו מוכנים לפרק ד'. פסוק הראשון, ופרק ד', ספר יוחנן, הבשורה הרביעית בברית החדשה, ורואים שינוי לגבי השירות. השירות של מי? משה תדכנו. כתוב כאן בפסוק א', כשנודע לאדון, האדון משה תדכנו, יהושע מנצרת. כי שמעו הפירושים שישוע מרבה יותר מיוחנן לעשות תלמידים ולא רק לעשות תלמידים אבל גם כתוב ולהטבילם. לכן רואים כאן שהרבה אנשים באו לפני ישוע לגבי הטבילה שלו אבל לומדים משהו בעוד שנייה ישוע שהוא לא התביל את האנשים הללו. למה אני אומר את זה? תסתכלו עכשיו לפסוק הבא, פסוק ב. אם כי ישוע עצמו לא התביל אלא תמידיו, פסוק שלוש. כאשר שישוע שאול ידע שהפירושים שהם הבינו שאנשים בחרו בו. אנשים באו לפניו, אנשים שומעים מה שהוא לימד. בגלל זה כתוב בפסוק הבא, פסוק ג' עזב את יהודה ויצא לשוב לגליל. אנחנו יודעים משהו. לפי נבואתו של ישעיהו, המקום הראשון, איפה רוב עבודתו של משיח נמצאת במשק השירות הראשון. איפה? בגליל. הוא יסיים את השירות שלו, העבודה הראשונה, בעיר הקודש ירושלים. אבל עכשיו זאת רק התחלה. לכן כאשר שהוא שמע שהפירושים שהם הבינו רוב האנשים הלכו אחריו אחריו, מי? בשיע צדקנו, יהושע מנצרת. הוא עזב מיהודה מי והוא חזר איפה? לגליל. וכתוב בפסוק הבא, פסוק ד' כיוון שהיה צריך לעבור דרך שמרון. ותשימו לב, בדרך חזרה, בכוונה שהוא בחר במסלול מסוים כדי לעבור כמו שכתוב כאן דרך שמרון רוב הזמנים שהוא נסע מצפון לעיר הקודש ירושלים עם המשפחה שלו לדוגמה כלפי החגים או סיבה אחרת רוב זמן לפי מה שאנחנו קוראים הוא עבר דרך הבקעה, בקעת ירדן. אבל לא פעם הזאתי, ואם באמת אנחנו מבינים את השפה באופן הנכון, איפה שכתוב פה בעברית, כתוב, כיוון שהיה צריך לעבור דרך שמרון, בשפה המקורית אנחנו לומדים, לפי רצונו של השם, הוא חייב לעבור דרך הזאתי. זאת אומרת, הוא יכול ללכת מסביב. למה שמישהו לא רוצה בכוונה ללכת בדרך הזאת? בגלל שמרון יש הרבה הרים וגבעות. לכן הנסיעה מאוד מאוד קשה. יותר קל, יותר פשוט ללכת ליד הבקעה. אבל ישוע, בגלל הסור, בגלל תוכניתו של השם, שהוא דווקא עבר למקום הזה, לשמרון. ומעניין מה שאנחנו קוראים בהמשך, תסתכלו, בפסוק ה' הוא בא לעיר בשמרון. שכם שמא. לכן הוא בא למקום, כמובן מקום מאוד מאוד מפרסם. למה? האבות היו במקום הזה. אברהם יצקק ו... ויש דגש פה על יעקב אבינו, שהוא היה במקום הזה. ועכשיו ישוע שהוא בא לאותו מקום, כמו שכתוב כאן, שמו, שמה של העיר שכם וכתוב בהמשך באמצע פסוק ה' על יד חלקת השדה שנתן יעקב ליוסף בנו. לכן יוסף, אנחנו צריכים להבין משהו. יוסף רואים שהוא אב טיפוס למשיחת עדכנו. יוסף הוא סבל הרבה. במשך השירות שלו, אבל הוא סבל הרבה, אבל השתמש בזה השם, כדי שהוא יעשה את העבודה שלו, להביא ישוע באופן גשמי לעולם. הוא שירת איפה? במצרים, ולמדנו שיש קשר בין הארץ הזאתי, ארץ מצרים, לכל העולם. אבל ישוע, יש לו תפקיד, יש לו שירות כדי לעשות, והוא גם כן יסבול. יש רמז לכך מפני שהוא עזב מיהודה, והוא חזר לגליל. וכתוב פה במקום שלנו, פסוק, פסוק ה', שיעקב נתן ליוסף בנו את השדה הזה, פסוק ו', ושם, וצריך להבין משהו, יש דגש על המקום הזה ומשהו לגבי המקום הזה, יש שדה, אבל משהו מאוד מאוד משמעותי בתוך השדה, ואנחנו נלמד את זה מיד, פסוק ו', ושם הייתה בר יעקב. ישוע שהיה עייף ממסעו ישב לו ליד הבר. השעה הייתה השעה השישית בערך. ולומדים משהו. אנחנו מדברים על משה צדקנו והעבודה הראשונה שלו. ובדיוק כמו יוסף שהוא סבל כדי לעשות את העבודה שלו, גם כן ישוע מן נצרת. זאת הסיבה שאנחנו מדברים עליו כמשיח בן יוסף הרבה סבל. אבל יש עוד דבר. לומדים פה ש, שישוע בא למקום הזה והוא דיבר, עוד מעט אנחנו נגיד לזה, לאישה. וכל פעם שיש אישה במקום מאוד מאוד מרכזי בדבר השם, משהו צריך להיכנס למקשבות שלנו. מה זה? לפי חז"ל, גאולה. <תק> ולומדים שישוע, בגלל תוכניתו של השם, שהוא בא למקום הזה כדי לגלות לאישה הזאת מה השירות שלו, מה שהוא יעשה, כל זה עכשיו וגם בעוד כמה שבועות. כל זה יתבאר בהמשך בפרק שלנו. אבל שוב, תסתכלו לסוף הפסוק, איפה שכתוב, השעה הייתה השעה השישית בערך. זאת אומרת, בצהריים. ולומדים משהו. לא כתוב פה בצהריים, אבל השעה השישית. למה? המספר שש מתייחס לחסד. לומדים שהשם שלח את בנו ישוע מנצרת. לעולם הזה, כדי לעשות את העבודה שלו, הקריאה שלו, מה זה? להביא את הגאולה האישית. למדנו ולמדנו. מה הדבר הזה? הגאולה האישית. אנחנו מדברים על סליחת חטאים מכל חטא, מכל פשע וכל עוון. כל זה בא על ידי חסד השם. וישוע שהוא ירד מהשמיים כדי לעשות את העבודה, לבדות את עמו, ולא רק עמו וגם עוד אנשים. למדנו הרבה מברית אברהם אבינו. רצונו של השם לא רק לברך את יהודים, אבל כל האנושות, כדי שברכות השם, שהם יבואו על כל משפחות האדמה באופן אופן רחב. לא רק כמה אנשים, אבל על העולם, כמו שאנחנו למדנו לפני שבוע, איפה שכתוב בפסוק. פסוק שלנו מספר יוחנן ופסוק טז בפרק ג' כי כל אהב אלוהים את העולם עד כי נתן את בנו יחידו למען לא יאבד כל המאמין בו אלא ינחל חיי עולם והברכה הזאת עבורה, זאת אומרת, עבור כל האנושות. בואו נחזור למקום שלנו, כתוב בפסוק שלנו, פסוק ו' ושם הייתה בר יעקב, ישוע היה עייף ממסעו, ישב לו ליד הבר, השעה הייתה השעה השישית בערך. מהו העניין? חסדו של השם. פסוק זין. הנה בא אישה משמרון. למה? כדי לשאוב מים. אמר לה ישוע במשהו שיוצא שי דופן. אנחנו נלמד את זה בעיון בעוד כמה דקות. אבל רק עכשיו אני רוצה להגיד, מאוד מאוד חשוב מאוד מאוד משמעותי, שפתאום ישוע יהודי, שהוא דיבר אל האישה הזאת, האישה שהיא מהשומרון. וכל זה יתברר בעוד כמה דקות. תסתכלו עכשיו למה שהוא אמר. אמר לה ישוע, והוא אמר, תני לי לשתות. זה צהריים, שהוא הלך הרבה, ואנחנו למדנו, המסלול, מסלול קשה, למעלה ולמטה, כל הזמן. זה לא מקום שיתוח אהבה, הרבה הרים. לכן יהושע בא למקום הזה, ומעניין מה שאנחנו לומדים. תסתכלו, לפסוק הבא, פסוק ח', שכן תלמידיו החו העירה. למה? כדי לקנות אוכל. אנחנו מדברים על צהריים? זמן לאכול. קודם כל, ישוע שהוא ביקש מהאישה הזאת שתייה, לשתות משהו, כמובן מים. ומעניין מה שכתוב בהמשך פסוק ט'. אמרה לו האישה השומרונית, איך אתה, שיהודי אתה, מבקש ממני לשתות? ומעניין, פע... פעמיים כתוב אתה. למה? אם יש מילה שחוזרת, אנחנו מדברים על דגש. והדגש על ישוע, ולא רק עליו, אבל. שהוא יהודי, כה הפסוק, פסוק ט' אמרה לו האישה השומרונית, איך אתה, שיהודי אתה, מבקש ממני לשתות, ואני אישה שומרונית? כי, והנה הסביר, למה זה כל כך מיוחד ויוצא דופן? כי היהודים אינם מתערבים עם שומרונים. ובגלל עבודה זרה, רוב האלה שהיו בשמרון, הם הלכו בכיוון שונה. לא לפי תורת משה. וגם אנחנו לומדים עוד דברים על האנשים הללו, השומרונים, שגם שאין שום בעיה כדי להתקטן, עם זרים. לכן השומרים רואים משהו. השומרנים שהייתה בעיה איתם באופן רוחני, אבל לומדים שישוע נשלח לעולם הזה כדי ללמד את האמת, והאמת הזאת היא לעבור, היא עבור כל האנושות. זאת אומרת, גם כן לשומרונים. לכן הוא רוצה לדבר עם כל האנושות. Mm -hmm. תסתכלו עכשיו לפסוק י'. השיב ישוע ואמר לה. עכשיו שוב, הוא מדבר לאישה הזאת, האישה השומרונית. הוא אמר, לו ידעת את מתנת האלוהים. ואני רוצה לדבר על הדבר הזה. אנחנו מדברים על מתנת האלוהים. מה זה בדיוק? ואנחנו נסיים הערב, וגם דיברנו בהרצאה הקודמת על משהו. המושג חיי עולם. אפשר להבין את זה במילה אחרת? בהחלט. חיי עולם אפשר להשתמש במילה ישועה. אפשר להבין את חיי עולם, שהביטוי הזה, שהוא קשור למלכות השם, וכדי להיכנס למלכות השם, מישהו צריך סליחה, כמו שאני אמרתי לכם יותר מוקדם. הגאולה האישית, שבאה על ידי עבודתו של משיח. הפדות שלו, וכל זה לפי תוכניתו של השם. והתוכנית שלו, הבסיס, חסד, חסדו של השם. לכן מה שאנחנו לומדים, משאיר צדקנו, שהוא נשלח לעולם הזה כדי להביא חסד. אבל החסד, רק אפשר להשיג אותו על ידי אמונה. כמו שאנחנו למדנו לפני שבוע, שהיה דגש על להאמין. ללא אמונה אין תקווה. וכתוב פה במקום שלנו, שוב, פסוק י': "השיב ישוע ואמר לה, לו ידעת את מתנת האלוהים, הישוע, ומי הוא האומר לך, תני לי לשתות". היית את מבקשת ממנו והוא היה נותן לך מים חיים. מים חיים עוד רמז לחיי עולם. מים חיים משהו ממש טוב, משהו ש סובר. לכן אנחנו מדברים על משהו טוב. אנחנו מדברים על הפדות, הגאולה האישית, סליחת חטאים כדי שבסופו של דבר אפשר להיות עם השם לנצח במלכות שלו. וצריך להבין, כל זה בא על ידי מתנה. אי אפשר לשלם לזה. אי אפשר לעשות משהו כדי שמגיע לך את הדבר הזה. שוב, כל זה מתנה מהשם. ואפשר להשיג אותה רק דרך אחת, על ידי אמונה בו, בישוע מנצרת. זאת היא הדרך היחידה, ואנחנו צריכים להבין את זה, וגם כן לכבד את זה עם אמונה שלמה. כתוב פה בפסוק שלנו, היית את מבקשת ממנו, והוא היה נותן לך מים חיים. פסוק יא, אמרה לו האישה, אדוני, אפילו דלי אין לך, והבר עמוקה, אם כן מאין לך מים חיים. ויש שני דברים כאן. דבר ראשון, סביר להניח שהיא חושבת באופן גשמי. היא אומרת, רגע, את רוצ, אתה רוצה לתת לי מים חיים ו, ואין לך דלי. ובנוסף לכך, הבר מאוד מאוד עמוקה, לכן אין דרך כדי לשאוב את המים כדי לתת לי. זה בעצם המקשבה הראשונה שלה. אבל יש גם משהו מאוד מאוד יפה. היא אומרת, אם כן, מאין לך מים חיים? בגלל לא היה לו דלי והבעיר כל כך עמוקה, היא הבינה משהו. חייב להיות מקור אחר לגבי מים חיים. אולי שהיא בסופו של דבר הגיעה למסקנה באמת אנחנו מדברים על משהו רוחני. עכשיו פסוק י"ב, האם גדול אתה מיעקב אבינו? והתשובה היא, כן, ישוע מנצרת יותר גדול מיעקב, וגם כן מכל האבות, אברהם, יצקק ויעקב. מדוע? למדנו ולמדנו בספר יוחנן, שהוא בנו של אלוהים, כמובן שהוא יותר גדול מיעקב. Yes. כל הפסוק, האם גדול אתה מיעקב אבינו, שנתן לנו את הבאר ושתה ממנה הוא ובניו ומקנהו? לכן רואים שיש יש היסטוריה כאן להרבה דורות, איפה שכתוב ובניו, לא רק הבנים שלו, בדור שלו, אבל בהמשך להרבה שנים, וגם כל הסוסים ופרים וכולי וכולי, שגם כן שתו מהבר הזאת. זאת היא הכוונה שלה. פסוק י"ג. ענה ישוע ואמר לה, כל השוטה מן המים האלה יצמא שוב, אבל הפסוק האחרון שלנו, פסוק יד. ועכשיו, סביר להניח שישוע שהוא הביא, שהיא מבינה, יש משהו רוחני על הכוונה שלו. לכן הוא המשך. בדבר זה עם משהו רוחני. פסוק י"ג שוף, ענה ישוע ואמר לה, כל השותה מן המים האלה יצמא שוף, אבל השותה מן המים אשר אני אתן לו, לא יצמא לעולם. זאת אומרת, יש משהו לציטות, לצמיתות לגבי המים הללו. מאוד חשוב שאנחנו רואים את זה. וגם אם אנחנו מדברים, כמו שכתוב כאן, לא יצמא לעולם, אני אמרתי לכם, המילה עולם גם כן מתייחסת למלכות השם. מדברים על העולם הבא. לכן לעולם, לצמיתות אנחנו מדברים על משהו בלי סוף, אין סוף. מי אין סוף? השם. מה עוד? המלכות שלו. לכן, מים חיים, אנחנו מדברים על חיים לנצח, איפה? במלכות השם. זה בדיוק איפה שאנחנו נסיים הערב בלימודים שלנו. כתוב בסוף הפסוק. המים ש... אתן לו, יהיו בו למכור מים נובעים לחיי עולם. לכן יהושע שיש לו את היכולת על ידי התפקיד שלו, הסיבה שהשם שלח אותו לעולם הזה והוא ירד מן השמיים, לא סתם שהוא בא מהשמיים, אבל הוא בא כדי לתת מים, אבל לא מים רגילים, אבל כמו שכתוב כאן בסוף הפסוק, יהיו בו המים הללו, יהיו בו למכור מים נובעים לחיי עולם. ואם אנחנו מדברים על חיי עולם, אנחנו מדברים על חיים לנצח, איפה? במלכות השם. לכן מאוד ברור עכשיו שמשיח שהוא רוצה לגלות ואיפה זה קורה? בדרך לגליל. גליל עניין של לגלות משהו. ועכשיו אנחנו לומדים בפרק שלנו ויש עוד חצי שנשאר בפרק שלנו על עבודתו של משיח ולמה שהשם שלח אותו לעולם הזה. משיח בנו של אלוהים אם תפקיד מאוד מאוד משמעותי. אנחנו נסיים עכשיו. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה.